הצינורות של היום מתקיים במקום שהוא ממש חלום. נחשוף את עולם המרוץ. זהו מרוץ עולם המתנפחים המקפיצים. נפתח למקומות איקון פוינט, מקו הזינוק שבטירה, ואז בדרך הקצרה דרך מגלשת האומץ, או בדרך הארוכה של הצינורות המוזיקליים. יידחפו ברווח צר דרך שער הגלילי, ואז יפנו אל ההקפה האחרונה דרך בריכת הכדורים המפתיעה. שתי הקפות של הזירת צוותים לשם בחזרה. מוכנים? מוכנות! מוכנים! מוכנים! טסים הישר אל עולם המתנפחים המקפיצים. וואו! זה המסלול הכי קופצני שהיינו פה! יש! המון קפצוצים שצמר אוהבת! הצוות של רותם נמצא בראש לכיוון של מגלשת האומץ והצינורות המוזיקליים. הצינורות האלה ארוכים ורחבים, חותם, אבל מגלשת האומץ ממש מקצרת את הדרך. אתה יודע מה אני חושב? ועוד איך! אפשר כי אפשר! אנחנו מטפסים! אנחנו מטפסים! אנחנו מחליטים. אנחנו טסות דרך הצינורות, צמר, והרות כמובן. אנחנו בוחרים בצבע כחול. טוב זה טוב, נמש צהוב. וואו, אלו צינורות מדהימים, נמש. את מרגישה שאני עומדת להתחיל לשיר? זאת מנגינה די מעניינת, אבל בזמן שאת מזרזבת לך צלילים, הצוות של צילי טס הישר אל שער הגלילי. כדאי שנעשה את זה לאט, צמר, ונתכנן מתי בדיוק טוס, חותם, נגיע עד צילי ונועה במלוא המנוע. ישר כי אפשר. ישר. נתקענו. צמר חשבה שאפשר לצאת עכשיו. תודה, חותם. חופשי! אנחנו הסתבכנו במשהו. צריך לעשות משהו ממש מהר. אולי כריך של כמו? לא, חותם. אולי נשתמש בפרססונים. מתיר התסבוכות מחלץ את הצוות של רותם מתסבוכת רצינית. טירון יפה, חבר שלי. במלוא המנוע קדימה. רותם וחותם מתקדמים, אבל האם הם יצמצמו את הפער בינם ובין נועה ונמש בבריכת הכדורים? אני לא בטוחה שנצליח בקפיצה הזאת, צמר. כדורים קופצניים! כדורים קופצניים! יש! ייי! עוד פעם! צמר! מרוץ עכשיו! קופצים אחר כך! ישר כי אפשר! הצוותים נכנסים ללולה וגם להקפה השנייה. והנה הם ממשיכים ופונים שוב אל הצינורות המוזיקליים. לא בחרה בדרך הארוכה, חותם. חייבת להיות דרך לטפס לראש מגלשת האומץ. יש לכם רעיון? קרובים דביקים. פרס הדביק-דביקים! מעולה! הצוות של רותם עבר את מגלשת האומץ והתגלש למקום הראשון. הנה באים הגלילים. אנחנו צריכים לתזמן את זה נכון, בסדר, חותם? עכשיו לא. עכשיו, נמש, עכשיו! לא עכשיו ההוא, עכשיו הזה! זאת ההזדמנות שלנו, צמר. אתם יודעים מה אנחנו מתכננות, נכון? כן, אתם הבנתם! ככה משתמשים בנועץ החוצץ. איזה צעד מבריק של הצוות של צילי. אבל האם הם יצליחו לבצע את הקפיצה
הקפיצה האחרונה מעל לבריכת הכדורים המפתיעה? יופי! עברנו את הכדורים, צמר. צמר. תראי אותי! צמר! זה לא כרוב, זה כדור! כן, זה כדור מעולה. שני צוותים משכשכים בתוך בריכת הכדורים. נראה אם הצוות של נועה יצליח להתגבר על הבריכה המפתיעה. יש רק דרך אחת להצליח בקפיצה הזאת, נמש. כן! פרס הקפצן המתנפח! שים לב! נמש! הנה! הצלחנו! נועה ונש מקפיצים את דרכם הישר אל קו